שתי הפסקאות הראשונות ביחד. תשובה פתאומית ותשובה הדרגית. הפתאומית באה מתוך איזה ברק רוחני הנכנס בנשמה. בפעם אחת מכיר הוא את הרע ואת הכיעור של החטא ונהפך לאיש אחר. וכבר מרגיש הוא בקרבו השתנות גמורה לטובה. תשובה זו באה על ידי איזו הופעה של סגולה פנימית, על ידי איזו השפעה נשמתית גדולה שראוי לחפש את נתיבותיה בעמקי תעלומה. וישנה תשובה הדרגית, לא בריקה הבריקה בקרבו להתהפך מן העומק של הרע אל הטוב, אלא מרגיש הוא שצריך להיות הולך ומיטיב דרכיו ואורחות חייו, רצונו, הלך מחשבותיו, ובמהלכו זה הולך הוא וכובש לאט לאט את דרכי היושר, מתקן את המידות, מיטיב את המעשים, מלמד את עצמו איך להתקשר יותר ויותר, עד שהוא בא למעלה רמה של זיכוך ותיקון. אם כן, התשובה מבחינת משך זמנה, כלומר משך הזמן של התעוררות לתשובה ושל התקדמות בדרכי תשובה, אז ישנם שני אופנים, יש תשובה פתאומית ויש תשובה הדרגית. והרב מתאר את שני הסוגים האלה. והפתאומית באה מתוך איזה ברק רוחני הנכנס בנשמה, ופעם אחת מכיר הוא את הרב ואת הכיור של החטא, ונהפך לאיש אחר, הוא כבר מרגיש שהוא בקרבו השתנות גמורה לטובה. אם כן, ברק רוחני הנכנס בנשמה. ברק רוחני זה איזה כוח רוחני, איזה מחשבה רוחנית, איזה רעיון רוחני, איזו אמת שמבריקה לו. והמילה ברק באה גם לתאר את המהירות של הדבר. ברק, מבריק. אבל תכף נראה שהברק גם כן אומר עוד דבר. קודם כל נשים לב על מה מדברים פה. והרב משתמש פה בכמה לשונות שהן לשונות של נבואה, של רוח הקודש. המושג ברק הוא מושג של רוח הקודש, של נבואה. הרמב״ם במורה נבוכים בהקדמה משתמש במושג ברק לתאר אפילו את ההבדל בין נבואת, לא מזכיר פה משה רבינו, אבל בין נבואה קבועה לבין נבואה לא קבועה, כלומר בין נבואה שחלה כל הזמן, ששורה כל הזמן, לבין נבואה שבאה בהפסקות. וכך אומר הרמב״ם בפתיחה למורה נבוכים. פעמים נוצץ לנו, קודם כל הוא אומר את זה ביחס לנושא קודם,
להתעסק פה בחוכמת הטבע ובחוכמה הפנימית. הוא אומר, פעמים נוצץ לנו האמת עד שנחשבהו יום, ומיד יעלימוהו החומרים וההרגלים עד שנשוב בלילה אטום קרוב למה שהיינו בו בתחילה. האמת אלוקית היא לפעמים מתנוצצת לנו עד שאנחנו מבינים את הכל, הכל ברור, הופך להיות יום. הדבר זה לא יחזיק מעמד הרבה זמן, כי עד שנשוב להתעסק בעניינים החומריים וההרגלים של בני אדם, ואז שוב זה מעלים את האמת, נשוב ללילה. ועכשיו הוא אומר, והרי אנו דומים למי שהבריק לו הברק פעם אחר פעם, והוא בלילה אפל מאוד. יש ממנו מי שיבריק לו הברק פעם אחר פעם, עד שכאילו הוא באור תמידי בלי הפסק, ויהיה הלילה אצלו כיום. אבל מה הוא מדבר פה? אומר הרמב״ם, וזוהי מעלת גדול הנביאים, אשר נאמר לו, ואתה פה עמוד עמדי, ונאמר בו כי קרן אור פניו. ומהם מי שהבריק לו פעם אחת בכל לילו, והיא מעלת מי שנאמר בהם והתנבאו ולא יספו. ומהם, יש דרגות ביניים, ומהם מי שיהיה בין הברקה להברקה הפסקות גדולות וקטנות, או קטנות. ומהם מי שלא הגיע למעלה שתואר אפלתו בברק, אלא בגוף מבהיק, או כי יוצא בו מן האבנים ודומיהן שהם מאירים בחשקת הלילה. אם כן, הרמב"ם משתמש במושג ברק כמושג נבואי, ואפילו להבחין בין נבואת משה רבינו לשאר הנביאים, שאצל משה רבינו זה ברק תמידי, ואצל שאר הנביאים זה ברק עם הפסקות, הפסקות גדולות והפסקות קטנות, שהן באות לציין את הדרגה של הנבואה. ובוודאי לא ייתכן שהרב משתמש פה במילה ברק בלי כוונה, כפי שנראה. אבל לא רק המילה ברק היא מילה נבואית, אתם ודאי הרגשתם. גם התיאור פה, בפעם אחת מכירו את הרב, את הכיוור של החטא, ונהפך לאיש אחר. זה מושג נבואי, זה כבר כתוב בספר שמואל, שהוא מדריך את שאול, שיפגוש קבוצת נביאים, והתנבאת עמם, ונהפכת לאיש אחר, נאמר. והרמב״ם מביא את זה, הרמב״ם בלוחות יסודי התורה בפרק ז', פרק על הנבואה, גם הרמב״ם מביא את הביטוי הזה. וכך נראה, הרמב״ם פותח את פרק ז' מיסודי הדת לידה שהאל מנבא את בני אדם, בין הנבואה חלה אל החכם גדול בחוכמה וכו' וכו'. ואחר כך הוא מתאר קצת איך הנבואה חלה על האדם, אדם שהוא ממולא בכל המידות האלו שלם בגופו, כשייכנס לפרדס ויימשך, וכאן הוא מגדיר מה זה פרדס ויימשך, אותן העניינות הגדולים הרחוקים, ותהיה לו דעת נכונה להבין ולהשיג, והוא מתקדש והולך, הוא פורש מדרכי כלל העם ההולכים במחלכי הזמן, והולך ומזרז עצמו ומלמד נפשו שלא תהיה לו מחשבה כלל באחד מדברים בטלים, ולא מהבלי הזמן ותחבולותיו, אלא דעתו תמיד פנויה למעלה,
קשורה תחת הכיסא, כיסא הכבוד, להבין באותן הצורות הקדושות והתוהרות, ומסתכל בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא וכולי, ובעת שתנוח עליו הרוח, תתערב נפשו במעלת המלאכים הנקראים אישים, ויהפך לאיש אחר. ויבין בדעתו שאינו כמו שהיה, אלא שנתעלה על מעלת שאר בני אדם החכמים, כמו שנאמר בשאול, והתנבאת עמם ונהפכת לאיש אחר. זה בוודאי לא במקרה, לא בכלל, גדולי ישראל המילים שלהם לא במקרה. הם, כל מה שיש בתוכם, הלא כל התורה כולה יש בתוכם. ולכן, כשהם מדברים על איזה נושא, המילים היוצאות, הן המילים שנמצאות בתוכם. יש גם פסוק לברק. מה? הפסוק אנחנו אומרים אותו כבר בשתי השלוש השנה, והשם אלוקים. כן, יצא כברק, קבלת חיצו. כן, אבל שם לא מדובר על נבואה דווקא, כן. פה הרב מדבר על תשובה, פתאום איזה ברק רוחני, אנחנו רק רוצים לציין, שאם הרב משתמש בו פה, במושגים של נבואה, אז יש רוח הקודש, יש בתשובה, בהתגלות של תשובה, יש מימד של רוח הקודש. על רוח קדושה. ואם היינו, לא היינו עדיין מעיזים לומר את זאת, אלא שהרב אומר את זה בפירוש. תראו בפרק י' פסקה ב', ותראו שהרב אומר את זה בפירוש. פרק י' פסקה ב', וכך אומר באורות התשובה. רוח הקודש הכללי כולל בחטיבה אחת עליונה את הצירוף של כל הזרמים המיוחדים כאחד. יש זרמים ברוח הקודש, כלומר יש סוגים של רוח הקודש. רוח הקודש של הרצון, השכל, היופי, הגבורה והמוסר, שזה סוגיה של עצמה, שזה רוח של קדושה בתחומים האלו. כן, רוח הקודש הכללי הזה, כשהוא פועם במלואו ובעליוניותו, הוא נותן את הניבים אל הנביאים במלוא פירוטם ורם גבורתם, ככל מים רבים אדירים, כל המולה, ככל מחנה צבא, ככל שדי בדברו. טוב, אנחנו לא עוסקים עכשיו באופי ובכוח של הנבואה. אבל מה אומר עליו עכשיו? וזה הרוח הכולל את חמשת מיני רוח הקודש האמורים, גם הוא מתנוצץ ומתגלה ברוח התשובה, השורה תמיד בכל לב החפץ לעלות מתוך המורד של חטאת האדם וכישלונו למרומי הקודש לבקר בהיכל השם. בפירוש אומר עליו, ואפשר להבין את זאת. כלומר, אנחנו הלא אולי רגילים להתייחד בתשובה שלנו, אבל גם בתשובה שלנו. אנחנו מתעוררים לשוב על כל חטא, משתדלים, מתעוררים, אבל ההשתדלות הזאת וההתעוררות הזאת היא לא התעוררות רק לחטא זה או לחטא אחר. זה בא מאיזה כוח בנפש השואף להתעלות, להיות טהור, להתעלות, להתקדש, להתאהר ולהתקדש. השאיפה להתקדש יש בה משום רוח הקודש, לא? רוח הקודש זה רוח של קדושה, תלוי כמובן במדרגת האדם, ויש מדרגות שנותן רוח קודש, הלא הרמב"ם בעצמו במורה נבוכים, בחלק השני, בפרק מ"ה, מונה
תשע דרגות של רוח הקודש, והמדרגה התחתונה הוא מתאר, הנה, נראה את זה בפנים. תחילת מעלות הנבואה, מהי המדרגה הראשונה הנמוכה של נבואה? שילווה את האדם עזר אלוקי, יעוררו ויזרזו לעשות טובה גדולה בעלת ערך, כגון הצלת קבוצת חסידים מידי קבוצת רשעים, או הצלת חסיד גדול, או השפעה טובה על אנשים רבים. ילווה את האדם עזר אלוקי. אנחנו היום היינו משתמשים במילה השראה אלוקית. מה השראה לאדם שמעוררת אותו למעשה גבורה של הצלת אנשים, וימצא מצד עצמו לכך התעוררות ודחיפה לפעולה, וזה נקרא רוח השם. והאדם אשר ילווה הוא מצב זה, אומרים עליו שהוא צלחה עליו רוח השם, או לבשה אותו רוח השם, או נחה עליו רוח השם, או היה השם עמו, וכיוצא בשמותינו. וזוהי דרגה כל שופטי ישראל, אשר נאמר, אותם שופטים, בתקופת השופטים, אשר נאמר בהם באופן כללי, וכי הקים השם להם שופטים, והיה השם עם השופט בהושיעה. הוא מביא דוגמה, גם שאול, כשבני יבש גלעד, הוא ימו על ידי בני עמון, והוא התעורר לצאת למלחמה. התעוררות כזו נגד רשע, להציל, זאת המדרגה הראשונה של נבואה. כך הוא פותח תחילת מעלות הנבואה. אז בוודאי אדם שמתעורר לחזור בתשובה, בשאיפה, ובא לו איזו רוח פנימית, אז כן, וזה משום, לכן עליו אומר את זה בפרק י' שזה הכל כלוי, זה הרוח הכוללת חמשת מיני רוח הקודש האמורים, גם הוא מתנוצץ ומתגלה ברוח התשובה, השורה תמיד בכל לב. הלו, עם ישראל עם לאו נביאים הם, בני נביאים הם. וכל ישראל רואים, כל ישראל יש להם פוטנציה של נבואה. בכוח, זה הטבע, זה נקרא מדרגה ישראלית. בכוזרי, המדרגה של ישראל, המדרגה הנבואית, אלא צריכים להיות רואים לכך, זה תלוי במעלות, כך אומר הרמב"ם, במעלות השכליות ובמעלות המידותיות של האדם. אבל יש כוח כזה, ולכן כשמתעורר אצל האדם הרצון לשוב, להתעלות, יש בזה משום רוח הקודש. ולכן אין זה מקרה שהרב משתמש פה בתשובה הפתאומית במושגים ששייכים לרוח הקודש. הפתאומית באה מתוך איזה ברק רוחני הנכנס בנשמה. בפעם אחת מכירו את הרע ואת הכיעור של החטא, ונהפך לאיש אחר, וכבר מרגישו בקרבו השתנות גמורה לטובה. כלומר, כפי שקראנו מהפתיחה של הרמב״ם למורה נבוכים, יש דרגות שונות. הברק מבריק, אבל אדם חוזר לחיים רגילים. תלוי במדרגת האדם, שהברק יהיה רצוף יותר או פחות, אבל יש הברקות כאלה. עוד דבר אחד אומר הרב ביחס לתשובה הפתאומית, תשובה זו באה על ידי איזו הופעה של סגולה פנימית, איזה כישרון פנימי, איזה כוח פנימי רוחני, על ידי איזו השפעה נשמתית גדולה, שראוי לחפש את נתיבותיה בעמקי תעלומה. מה זה נובע, מאיפה זה בא,
אולי מדורות קודמים, אולי מהשפעות. ראוי לחפש, אבל הוא לא נכנס לזה. כן. מה אתה אומר? איפה הבחירה? משמע כל איזשהו משהו מברק, אין... ברוך אתה, אדוני, למלך העולם, משם כל מיני מברק. איפה הבחירה? זה גם... למה לא? לא לאחרים. כי לא רשום ש... אם אומרים שזו תשובה מתוך בן אדם עובד, ברמב"ם, הרמב"ם, שהרב יקריא, הרב עובד, אדם עובד, ועובד על עצמו, ומתעלה ומתעלה, ואז מגיע אליו איזושהי הערה. כאן זו תשובה פתאומית, זה יכול להיות במתן שערי תומך, פתאום, גמרנו, התהפך, גמרנו, איפה בחירה, ולמה רק לא? אתה יודע ששתי קושיות גדולות מקשים על ה... שוויון של הבחירה בין רע לטוב. מצד אחד מקשים איזה בחירה חופשית יש פה. זה לא מאוזן, הבחירה החופשית לא מאוזנת. למה לא מאוזנת? כי כדי להגיע לטוב צריך להתעמק וצריך לעמול קשה להבין את הערך של הטוב. להיות מושפע לטובה זה דורש לימוד והעמקה ותרגול. להיות מושפע לרעה, להימשך לרעה, זה בקלות אדם נמשך לרעה. אז זה לא מוזן. זאת קושיה אחת ויש קושיה הפוכה. זה לא מוזן כי מבחינת האמת, האמת זאת מציאות. קיימת. הטוב הוא האמת והרע זה שקר וזה חסר מציאות מבחינת האמת. איפה פה האיזון? כל קושיה מתרצת את השנייה. נכון, מבחינת האמת הרע הוא כלום והטוב הוא חזק, הוא מלא תוכן ומרומם ונותן חיים ובחרת בחיים יחלנו פרשת השבוע על הטוב זה מגביל לחיים, זה החיים ועלה הוא כלום. אז מה הפלא שאדם מגיע לטוב? אבל לכן היות והאמת היא עם הטוב, לכן הקדוש ברוך הוא קבע שלהגיע לאמת הזו, להכרת האמת, אי אפשר להגיע בקלות. מה שאין כן להגיע לרע, אפשר יצר לב האדם רע מנעוריו. ולטוב צריך לגדול ולהתבונן, ולכן הם מאזנים. עכשיו, אנחנו לא בשכל שלנו, בהכרה שלנו, אנחנו לא יכולים לדעת את נקודת האיזון המדויק, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. אבל איך שלא יהיה, אתה שאלת עוד שאלה, למה בא הברק לזה ולמה לא בא לזה? זה מה... איך אפשר לבוא ולהתבונן? כי אדם שלא יבריק לו, אין לו ממש בחירה בטוב. אדם שיבריק לו, אין לו ממש בחירה ברע. למה אתה רק בקשר לזה מתעורר לחוסר שוויון הזה? לכל אורך הדרך ובני אדם אין שוויון. אין שוויון. איזה שוויון יש? פלוני נולד למשפחה דתית, פלוני נולד למשפחה לא דתית, פלוני נולד למשפחה עשירה. פלוני נולד למשפחה ענייה, פלוני נולד עם כישרונות, הוא לא נולד עם כישרונות, הוא נולד בחברה כזאת, הוא נולד, אין שוויון. כל בידי שמיים חוץ מירת שמיים, אבל והנושא של זה פלוני נולד במשפחה דתית, פלוני נולד במשפחה לא דתית, זה כבר אנחנו אומרים, תינוק שנשפע. נאמר שזה תינוק שלא הוברק. רגע, אבל... מבחינת הנתונים והאפשרויות, לפלוני קל יותר להגיע לאמת, לאלמוני
קשה יותר, מלכתחילה קשה יותר. פלוני בריא, אלמוני חולה, חלש, כל מיני נתונים, הנתונים הם לא שווים. אלא מה? הקדוש ברוך הוא באמת דן כל אחד לפי מצבו. הלא השופט צדק, שופט כל הארץ, הוא גם לא תובע מכל אחד את אותן תביעות, את אותן מדרגות להגיע, לפונצר האגרה. כל אחד יש מה שניתן לתבוע ממנו לפי מצבו. חוץ מזה המסילת ישרים כבר אמר, הניסיונות יש לכולם. מי אומר שהניסיון של העני יותר קשה מהניסיון של העשיר? אולי הניסיון של העשיר יותר קשה, יותר קשה למי שעשיר לעמוד בפיתויים וכו' וכו'. אנחנו את הדברים האלו לא יכולים למדוד, זה רק הקדוש ברוך הוא יכול למדוד, ולכן התביעה שלו היא שונה, ולכן קביעת המדרגה היא שונה, והשכר הוא שונה. השכר לא ניתן לפי ההישגים, אלא לפי המאמצים. אבל אם נניח את רבי אלעזר בן דורדיא, שאחרי שהופיע בתשובה פתאומית... אליעזר בן דורדיא. שהופיע בתשובה פתאומית. עיניך מוזמן, חייו למבט, שזו מדרגה מאוד גבוהה, רבי, קוראים לו אופני השמיים, הכל יוצא, כולי. ומה הוא זכה? זה שבעצם לא הייתה לו בחירה, הופיע בתשובה פתאומית. זה יכולה דבר שאין בו בחירה. ומקבל, לא רק שהוא מקבל את המדרגה הגבוהה ביותר, הוא גם זוכה לשכר הגבוה ביותר. איפה הייתה בכלל בחירה כאן? כמה דברים צריך לתקן. קודם כל התשובה שלו לא הייתה פתאומית. הלא הגמרא מספרת, הוא קודם ניסה את זה וקודם ניסה את זה. גם בחטאים זה לא היה פתאומית. חטא בזה, חטא בזה, אחר כך ניסה, תרחמו עליי כך וכך וכך. בשלב מסוים הייתה איזה הברקה. וגם ההברקה הזו באה על ידי מאמצים שלו. הוא ניסה, לא הלך לו כל כך. והקדוש ברוך הוא כתוצאה מהמאמצים שלו, מהרגשה הרעה שלו, מהצער שלו, עזר לו. באמת הקדוש ברוך הוא עוזר לכולם, פיתחו לי פתח כחודו של מחד. אי אפשר לדעת, הקדוש ברוך הוא לא עוזר פחות לכל אחד ואחד. יש לקדוש ברוך חשבונות. שנית, לא נאמר שהוא במדרגה הגדולה ביותר. מי, אנחנו לא יודעים, הוא במדרגה הגדולה, יש כל אחד. מה חייב לבד, עכשיו המדרגה הגדולה ביותר? אז מי אומר שעל האחרים אין המדרגה הזו? כל ישראל יש להם חלק מעולם הבא. מזומן לחי עולם הבא. על כמה וכמה נאמר הדבר הזה. מזומן, להפך, אינני יודעים את המדרגה, פה יש חידוש שלמרות שהוא, ולכן הגמרא מביאה את הסיפור שאין דבר עומד בפני התשובה, גם אם הוא חטא את כל החטאים הנוראים ביותר, קנה עולמו בשעה אחת, וגם הוא יכול להגיע לחיי עולם הבא כדי להראות את הכוח של תשובה. כל אחד יכול להשתמש בכוח הזה של התשובה, ומניין לך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא עוזר לו. כל אחד יכול להיות רב אליעזר בן דורדיא. כל אחד, בשביל זה הגמרא מביאה את זה. זה לא תשובה פתאומית. זה, לא, זה, לפי הסיפור זה לא פתאומי. אני לא יודע כמה זמן לקח לו, הלא הוא ניסה שמיים בארץ תרחמו עליי. אלו, ובסוף הוא הגיע למסקנה, אין הדבר תלוי אלא בי. כמה מאמצים הוא עשה, בכל אופן זה ודאי לא פתאומי, אבל יכול להיות פתאומי, יכול להיות. הקדוש ברוך הוא מביא לאדם אירועים בחיים.
הקדוש ברוך הוא הרבה פעמים אולי מאיר לנו ואנחנו לא קולטים מה הוא מראה לנו, בין בחיים הפרטיים, בין בחיים הלאומיים הציבוריים, ללמוד ממה שמתרחש סביבנו. חכמי המוסר, חכמי המוסר תמיד דיברו על כך, חכמי המוסרי, לא, עכשיו תקח עיניים, קרה לך דבר כזה וכזה, זה הקדוש ברוך הוא, מעורר אותך, אז אנחנו לא קולטים את זה, אז זה תלוי בנו, לקלוט את מה שמראים לנו. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לתשובה ההדרגית. לא גמרנו עוד עם התשובה הפתאומית, תכף תראו. וישנה תשובה הדרגית. לא בריקה, הבריקה בקרבו להתהפך מן העומק של הרע על הטוב, אלא מרגישו שצריך להיות הולך ומתיב דרכיו ואורחות חייו, רצונו, הלך מחשבותיו, מרגיש שצריך להיות הולך ומתיב. ובמהלכו זה, הוא כבר הולך ומתיב, מהלכו זה הולך וכובש לאט לאט את דרכי היושר, באופן כללי קודם כל, מתקן את דרכי היושר, מתקן את המידות, מיטיב את המעשים, מגיע מהדרך הישרה לתיקון המידות, לתיקון המעשים, מלמד את עצמו איך להתקשר, להיות קשר יותר ויותר, עד שבא למעלה רמה של זיכוך ותיקון. אנחנו רוצים להבין את מה שיש פה, לא כחלוקה גמורה, בין תשובה, בין יש בני אדם שרק פתאומי ויש בני אדם שרק הדרגי. אם נשים לב, בתשובה הפתאומית לא מוזכר לא תיקון המידות ולא תיקון המעשים ולא שום מעשים של תשובה, לא שום התקדמות של תשובה. מוזכרת רק הרגשה. בפעם אחת, והכרה, בפעם אחת מכירו את הרע ואת הכיור של החטא ונהפך להישחרר, הוא כבר מרגיש בו, בקרבו השתנות גמורה לטובה. מה זה אומר? מה שאין כן בתשובה ההדרגית, שם רק מעשים. מעשים, הולך ומתקן דרכי היושר, תיקון המידות, מיטיב את המעשים, עד שהוא מגיע. מכאן יש ללמוד שהתשובה הפתאומית היא יכולה רק לעורר את האדם לתשובה. התיקונים המעשיים זה לא יכול להיות בפתאומיות. זה לא יכול, אין דליגה, אין מהירות, מיד להיות צדיק, אין דבר כזה. ברצון כן, בהכרה כן, וגם זה יכול להתערער אם זה לא יגיע למעשים. אבל למעשים, לתיקונים, זה לא הולך מהר, זה לא יכול ללכת מהר. אם אדם יקפוץ בזה, אנחנו יודעים, מבחינה מעשית, הוא יכול ליפול, זה לא ייקלט. וזה מה שהרב מעמיד לפנינו. אלא מה? זה איך באה ההתעוררות לתשובה. אז זה לפעמים ההתעוררות לתשובה בהברקה, פתאום. וההתעוררות לתשובה יכולה לבוא לא על ידי הברקה, אלא לאט לאט הוא מכיר, לאט לאט חש את הצער של החטא, את הרקנות, ולכן מחליט ללכת לתקן. וזה יכול להיות שאדם מתעורר פתאום, התעוררות חזקה מאוד,
שכבר מזיזה את כוחות הנפש. והיא בוודאי הוא רוצה לתקן, אבל להזיז את המעשים, את המידות, זה אי אפשר להזיז אותם מהר. זה אדם, זה קושת האדם. אנחנו בני אדם ולא מלאכים. ההכרה יכולה להתעורר ולהתעלות פתאום. איזה ברק רוחני. ההרגשה גם כן. פתאום מרגיש השתנות גמורה, כבר מרגיש הוא בקרבו השתנות. הכיר תוכן אחר של חיים, האמת של החיים. אבל את זה צריך להוציא אל הפועל, לא מספיק להרגיש ולהכיר. להוציא לפועל מבחינה מעשית, זה לוקח זמן. ולכן, רק בפסקה השנייה, מדבר הרב על התיקון המעשי של הדברים. יש למעשה כאלו שמחזירים בתשובה, שהם כן מדריכים לעשות כל המעשים בבת אחת. החלטתי לחזור בתשובה, 100%. אני יודע שבישיבה, בקומי, אתם ידריכו לא ככה, אבל אלו שעושים את זה, הם נופלים אחר כך, רק לכם. כן, אני אתייחס לעיקר של מה שאתה אומר, אבל קודם כל לא לעיקר. כן, בדרך כלל נופלים. אבל נניח שלא נופלים, יכול להיות, בהחלט יכולה להיות מציאות, זה חריג מאוד. אבל אנחנו לא מדברים רק על מה שקורה. אנחנו מדברים על התיקונים המעשיים, איך צריך ללכת בתיקונים המעשיים. ויכולים להגיד לאדם שיתחיל בכל המצוות, נגיד, לא בהדרגה, תתחיל. שולחן ארוך, מאלף התא. גם כן, עד שהוא יגמור את השולחן ארוך לקרוא, לדעת מה הוא צריך להפות איתך לו זמן. לא אומרים לו, תקרא כל יום כל השולחן ארוך, ואתה תתחיל. 30 יום. 30 יום יודע את כל ההלכות. שולחן ארוך כתב את זה. כן, הוא חלק את זה ל-30 יום. בסדר, זה השולחן מי שזה, אנחנו לוקח לנו כאן כמה, זה... אז יש קיצור שולחן ארוך. למה לא? לגדול תלמוד שמביא לידי מעשה. ככל שהלימוד יהיה שטחי יותר, המעשים לא יחזיקו מעמד. זה טבע האדם, שאם הוא מכיר, אם הוא קולט. הרב בא להגיד לנו שזה לא ילך, יכולים להגיד לאדם, אבל זה לא ילך. נגיד 99%, זה לא, אולי יש חריגים, אבל זה טבע אדם. למה? כי זה בעולם המעשי. אולי אם תגיד לאדם, לך למדבר, שלא יהיו לך לא הפיתויים ולא הבעיות החברתיות וההשפעות ולא כל מה שאתה רואה, להכניס את הקדושה בפרטי פרטים של העולם המעשי וגם המידות, שזה עוד יותר קשה. זה לא הולך. זה החולשה שלנו, שאנחנו בעולם חומרי. הנשמה היא יכולה להתעלות מהר. אז אילו היה מדובר רק על התעלות נשמתית, אפילו נגיד הרצון גם כן, לא רק ההכרה. גם זה יכול ללעת. בוודאי, אדם יכול, אני רוצה את הכל, אני רוצה את כל, אני אפילו לא יודע את כל מדרגות הקדושה והטהרה. אבל אני רוצה את הכל. אבל כשצריך, דרך אגב, בכל תחום בחיים זה כך. אדם יכול להיות מוכשר מאוד, אבל יש אלף בית, יש דרך איך להתקדם. בוודאי בתחום המוסרי, הרוחני, המעשי, זה לא הולך, זה רק בהדרגה. ההתעוררות היא יכולה להיות פתאומית, וההתעוררות יכולה להיות גם הדרגתית. גם זה יש, שלא פתאום אדם מחליט, זה לוקח לו זמן. עכשיו, אנחנו רוצים לראות דוגמה לכך
בתחום אחר, שהוא בעצם לא תחום אחר, ששם בוודאי צריך לומר כך, וחכמינו אומרים כך, בתחום של הגאולה. הגאולה. הגאולה יכולה להיות מהירה, יכולה להיות איטית, נכון? מעניין שהמהר"ל בשלושה מקומות מביע את דעתו על המעלה של מהירות לעומת המעלה של איטיות. אתם תוכלו לעיין באורך, בהקדמה לאור חדש על פורים, אומר המהר"ל של שמהירות מצביעה על מדרגה אלוקית. כל מה ששייך לעולם האנושי זה באיטיות, אדם הוא אדם עם החולשות האנושיות. כל מה שנוגע למדרגה האלוקית זה מהר, כי הקדוש ברוך הוא על זמני, הוא לא מוגבל לזמן. לכן בפורים, כשהגאולה התחילה להתגלגל, מהרו את המן, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס, מהירות, הדברים התחילו להתהפך. כך הוא אומר גם בגבורות השם, בפרק נ"ג, הוא אומר שהגאולה ממצרים הייתה במהירות, בחיפזון, כי הגיעו למדרגה האלוקית, כי הקדוש לא על ידי מלאך, לא על ידי שליח, מדרגה אלוקית, ומדרגה אלוקית היא על זמנית, ושם הוא מסביר לכן חמץ אסור בפסח, חמץ זה דבר שמשתהה, נתון לזמן, וזה אסור בפסח. לעומת זאת, וזה אני רוצה לקרוא לפניכם, מבפנים בנצח ישראל, כשהרב מדבר, כשהמהר"ל מדבר על הגאולה העתידה, קודם כל הוא מביא את המחילתא. במחילתא כתוב על הפסוק, כי בחיפזון יצאת ממצרים, אז הוא מביא קודם כל, ומפני ההבדל הזה שיש בין גאולה ראשונה ובין גאולה אחרונה, נאמר בגאולה הראשונה, ואכלתם אותו בחיפזון, כי בחיפזון יצאת ממצרים. ובגאולה האחרונה כתיב בישעיהו, כי לא בחיפזון תצאו משם. ולמה החילוף הזה? אומר המהר"ל, ובמחילתא על הפסוק, כי לא בחיפזון תצאו, לפי שנאמר בגאולת מצרים ואכלתם אותו בחיפזון. טוב, יש דעות שם, זה חיפזון מצרים, רבי יהושע בן קורחה אומר, זה חיפזון ישראל, אבא חנן אומר, זה חיפזון שכינה. אף על פי שאין ראיה לדבר, זה לדבר שנאמר כל דודי, הנה זה בא מדלג על ההרים, כך במחילתא נאמר. יכול אף לעתיד כן יהיה בחיפזון, אומר המחילתא, תלמוד לומר כי לא בחיפזון תצא. עד כאן. זה פרק מ"ז, בעמוד קפ"ז, בהוצאה הגדולה. והמהר"ל מסביר למה הגאולה עתידה לא בחיפזון, ולמה הגאולה ממצרים בחיפזון, וביאור עניין זה. כי מפני שהגאולה הראשונה לא הייתה גאולה נצחית, שהרי לא היו נגלים רק לשעה. וכך היה עניין הגאולה גם כן דומה לאור הברק. ועוד פעם הברק, שנראה ברקי לשעה ומיד עובר. ברק בא ועובר. ולא הייתה הגאולה הראשונה דבר תמידי קיים. ולפיכך היה יציאתם בחיפזון גם כן, כי כל דבר שאינו קיים תמידי הוא עובר במהירות לשעה. כל דבר שבא במהירות יכול לעבור במהירות. כך אומר המהר"ל פה,
מהירות, קפצו, וגם אפשר ליפול במהירות. והגולה הראשונה הייתה רק לשעה, אבל הגולה האחרונה, שהיא גולה נצחית ובלי שינוי כלל, רק תמיד קיים, ולכך לא יהיה לדבר זה חיפזון, כי החיפזון מורה על דבר שהוא לשעה. תראו איזה דברים שסותרים לכל הדברים הקודמים על מעלה האלוקית. כי החיפזון מורה על דבר שהוא לשעה, וירי שמה יעבור הזמן, לקח ממהר מעשה, ואדם רוצה לחתום מהר, כי זה יעבור, לא רוצה להפסיד. כי דבר שבא בחיפזון אפשר להפסיד את זה, אבל דבר שאינו לשעה אינו ממהר. כך, אז פה הוא מדבר על החיסרון שבחיפזון בעולמנו, ושם הוא מדבר על המעלה האלוקית. יש לנו פרק במי מרום של הרב חלב במעייני הישועה בקרך ובר, והאמת היא שהדברים גם ברורים כשחושבים עליהם, אבל הוא במעייני הישועה, זה נקרא מעייני הישועה, כרך רב של מי מרום. יש לנו בקוד. יש. אז כדאי לראות את זה בפנים. זה בעמוד כ"א, פרק רב. אם תרצו תקראו את הספרים. זה בכלל, כשזה יצא לפני עשרות שנים, קפצנו משמחה, ראינו מה שיש בו. זה גם הובא בהגדה של פסח שלו, של הרב חלב. הפרק נקרא גאולת הנשמה בפתאומיות. וכך הוא אומר. בגאולה העתיד, וזה מתרץ את הסתירה לכאורה במערב, בגאולה העתידה יגאלו הנפש והגוף גם יחד, הן בדרך נס והן בדרך טבע, הן לאט לאט והן בחיפזון. הנפש בנס ובחיפזון, והגוף בטבע ולאט לאט. ולפי שבמצרים היה בעיקר שחרור הנפש, לכן הייתה הגולה בחיפזון, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים. ומצד הגוף נשאר עם ישראל בצביונו הגלותי, לפחד מכל דבר ולחשוק לחזור אל הגלות, ניתנה ראש ונשוב במצרים. לא כן הגולה עתידה, הגולה האחרונה שאין אחרי הגלות, שאז ייגאל גם הגוף, ולפיכך היא מתנהל לאחד, כמעט, כי לא בחיפזון תצאו ובמנוסה לא תלכו, כי הולך לפניכם השם ומאסיפכם אלוקי ישראל. אמנם כל זה בגולה עתידה, כל זה רק בגולת הגוף, אבל גאולת הנפש תהיה גם לעתיד בחיפזון. הוא מביא פסוק על כך במלאכי, ופתאום יבוא אל היכלו האדון אשר אתם מבקשים ומלאך הברית אשר אתם חפצים. כלומר, הדברים ברורים. הנשמה יכולה להיגאל מהר, הנשמה יכולה לעוף, היא לכשלה עצמה, זה כוח אלוקי רוחני ברוחניות, אפשר הכרה, הרגשה, דמיון, אפשר להתעלות, אבל הגוף הוא לא יכול מהר להתאהר. אין דבר כזה, הגוף הוא חומר, הגוף הוא כבד ביחס לעניינים רוחניים. אז לכן במצרים, אומר הרב חלב, הנשמה נגלה, הגוף, בוודאי עוד לא, הלא כל הדרך ממצרים, מה קרה? מעמד הר סיני, כל השדיבר של נזר נשמע, ולפי המשך חוכמה, הפירוש
כפיית הר כגיגית שהקדוש ברוך הוא שלל מהם את הבחירה החופשית. העלה אותם למדרגה העליונה כמו לעתיד לבוא, שרואים רק את הטוב, לא מסוגלים לפעול רע. לכן אמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. מה קרה אחר כך? החטאים והכפירה וכל מה שקרה. הנשמה יכולה אז אם המטרה הייתה רק עליית נשמה, הנשמה הייתה נשארת למעלה. אבל המטרה היא לקדש את חיי המעשה, לטהר את הגוף, להפוך את הגוף לנשמה, לפועלת יחד עם הנשמה. זה לא הולך מהר. זה דורש מאמץ גדול באלפי שנים גם כן, לכל הדורות. לכן הגולה עתידה, זו הגולה האחרונה, אין נפילות אחרי כן. לכן זה הולך לאט לאט, עד שמצליחים לרומם את הגוף. אבל אומר הרב חלב, שגם בגולה העתידה תהיינה תופעות של מהירות. ניסים, קושר את זה לניסים, או בדרך הטבע. אם תרצו, אפשר לראות את זה באותו פסוק, בישעיהו אני השם, ואיתה אחישנה. אז יש גם ביתה ויש גם אחישנה. הרד"ק מפרש שם כפשוטו, אני אשם ביתה, כשיגיע זמנה, אחישנה. וחז"ל לא אומרים, זכו אחישנה, לא זכו ביתה, אבל יש דרגות, הכלל היסודי הוא כמעט כמעט, באמת הגולה עתידה לרומם את הכל, שהכל יישאר בצורה נצחית למעלה למעלה. זה לוקח זמן, ובתהליך הזה יש ירידות, יש נפילות. מלחמת ששת הימים הייתה פתאומיות, וכולם יתרומו, כל עם ישראל יתרומם. אלינו לממשל הצבאי, עוד שנתיים אחרי המלחמה, היו מגיעים מכל תנועות הנוער, השומר הצעיר, הכל. הנוער העובד ולא, לסמינר, ביוזמתם. התוכנית הייתה לבוא למתנחלי חברון, לשמוע הרצאות, משם ללכת לכותל, זו הייתה תוכנית, זה היה פשוט אצלם. כמו שכתבים, גם העיתונות הייתה מלאה. אולי בלין לא, או עוד השרים. העיתונות הייתה מלאה, כתיארו פסוקים מרחפים באוויר, כך אמרו, כי הייתה התרוממות גדולה. מה זה, סתם היה צנחנים הבוכים בכותל? זה היה משהו, זה... רובכם לא היו, לא הייתם בחיים עדיין. למה זה נעלם? מה? כי צריך להכניס את זה לחיי המעשה. צריך ללמוד בשביל זה, צריך רצף של עבודה חינוכית ומעשית. אתה לא עושה את זה, זה מתפוגג. זה לא מספיק שאתה מקבל את זה, הערה. אתה צריך ללמוד להבין את ההערה הזאת, ומה המשמעות, ומה זה אומר. נכון, פספסנו, כלומר, עם ישראל פספס. לא עשה מה שצריך לעשות כתוצאה מכך. גם בתחום המדיני לא עשו משהו. אז אפשר היה לעשות את הכל. הלא, העולם עמד בהתפעלות, כל העולם. באמריקה יש שבועון לייף. יצא עם השבועון הגדול, אז היה הגדול ביותר, הנפוץ ביותר. יצא עם הוצאה מיוחדת, יש לי את זה עוד בבית. עם עווה, זה שבועונת. ועם כל הסיפורים והתמונות, הכל חיובי מלא, זה קשה לתאר את התדהמה בעולם. שעם קטן, הלא הזהירו אותנו, אמריקה, ואנגליה הזהירו אותנו לא לצאת למלחמה, אמרו שלא יתמכו בנו. כמו היום, נכנעים לטרור ולרישות. וגם איזה יצר פנימי שעם ישראל לא יהיה גדול. ומה היה בסוף? כן, יצאנו למלחמה. אפילו בניגוד להססנות שהייתה אצלנו,
בממשלה שלנו, לא תיארו, דיין התרומם, דרש דרשות, את הדרשה. אנחנו קוראים לזה דרשות, הוא נעם נאומים אז, נאום אחד במיוחד, עוד כמה חודשים אחרי, הוא היה הפקפך, הוא היה יכול לחיות, כמו שכתוב פה, היה יכול להתרומם, וליפול חזרה למצבו, הוא היה ריק מתוכן, ונגוע ביצרים, אבל הייתה לו איזה בנשמה שלו, איזה גם גבולה, אומץ לב, וגם יחס לארץ ישראל היה. אז הוא קרא לזה, וזה התפרסם בכל העיתונים, הכותרת הייתה, אל תירא עבדי יעקב. בזה הוא פתח את הנאום שלו, וציטט פסוקים. אל תירא, הגענו, ומה שהוא אמר בכותל, הוא אמר בכותל, אז כשהוא הגיע ושקרו לו הכותל, הגענו לקדושים שבמקומותינו, ולא נעזבנה לעולם, אין התרוממות. די, התרוממות רוח, זה לא מספיק. זה צריך חינוך, זה צריך להחדיר לעולם. אז הרבה מהציבור היה באמת ריק מתורה, ולכן... אבל אפילו בציבור שלנו, לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אז ברוך השם, קמו אלפים והבינו מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הלו היה ברור מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, בשביל מה, הלו כל המלחמה הזאת הייתה פתאומית. אתם יודעים שזה היה פתאומי, שום סימן לא היה. למחרת, ברב ציודה רצה לדבר ביום העצמאות, ואמר מה שהוא אמר, מזמור יותר, איפה חברון, אבל לא היה שום סימן, אז לא הבנו מה הוא מדבר. ולמחרת יום העצמאות קם נאסר, המצרי, הנשיא, והוא מודיע, דרש הוצאת חיילי שהפרידו על גבול סיני בנגב, להוציא אותם משם, סגר את מיצרי טיראן, והודיע, אנחנו עומדים לזרוק את היהודים לים. ככה אמר, פתאום. וגייס את צבאו, ואז אנחנו התחלנו להתגייס. ואז זה לא היה כמו היום, לא היינו 6 מיליון יהודים. לגייס את המילואים, פירושו של דבר היה שכל העבודה נפסקת. אין גברים, אין גברים. בכל מדינת ישראל, כולם היו מלואים, חוץ מהחרדים, שגם הם ביקשו להתגייס, התחננו, אי אפשר היה לגייס אותם, לא ידעו, וכן לקחו אותם לעבודות, להמיס מסעיות, ו3 שבועות עמדנו ככה, בגיוס, והקדוש ברוך הוא עשה את שלו, בלי שום הכנה מצדנו, מצד עם ישראל. אמנם בצהל היו תוכניות לכיבוש יהודה ושומרון. מעניין, תוכניות שפרופסור יובל נאמן הכין, כשהוא היה ראש התכנון במטכ"ל, הוא היה אלוף משנה בין. הוא הכין תוכניות, כי הוא יהודי שבתודעה גלויה לא האמין, זכרו מאוד לברכה, לא האמין בקדוש ברוך הוא, כך הוא אמר, אבל הוא האמין בעם ישראל ובארץ ישראל, הוא שנא את הרפורמים, וכן, למה הוא שנא אותם? הוא אמר, כי הם נגד ארץ ישראל, זה היה אמת מידה שלו, זה לא יהדות, מי שלא מסור לארץ ישראל, הוא מצאצאי תלמידי הגר"א, יובל נאמן, ישר, מאותם שהגיעו ארץ, וכל זה, הכל היה פלא, והתעוררות, וכמה התנועה למען ארץ ישראל השלמה, וגם כן בצורה ספונטנית, בלי תכנון, הימין, השמאל, הדתיים, ומי שהקים את התנועה, זה הסופרים מראשי תנועת העבודה, אלתרמן, ושמיר, זכרונם לברכה, כולם משה שמיר, ובולה, ועוד ביחד, ומהימין,
ואלדד, האבא של אריה אלדד, והרב נריה זצ"ל, וככה העניינים התחילו להתגלגל, באנו במתנחלי חברון, הם תמכו, הקימו, הם קראו לעצמם, אחר כך קראו לעצמם עין ורד, חוג עין ורד, עין ורד זה מושב ליד נתניה, כן, בגוש תלמון, גוש תלמון, ששם קמו הראשונים, לא, שייך למפלגת העבודה, לתנועת העבודה. והם שהקימו ארגון שלהם לעזור למתנחלי חברון. ואז הבאנו את התוכנית לפני התנועה למען נרצה לשלמה, והם דאגו לכספים ולעידוד, והם הביאו אותנו ליגאל אלון. אתם יודעים שחיפשנו דרך, הרב לוינגר ועוד כמה מאיתנו, איך לעלות לחברון, אבל לא הייתה דרך, אי אפשר היה לקנות בתים פה, הערבים פחדו, וגם להשכיר בתים. ואנחנו בינתיים רצינו לקבץ כמה משפחות, ובינתיים עם הממשלה, עם לוי אשכול, וזה לא עזר, דחו אותנו, כמו שדחו את כפר עציון, שבסוף עלו באלול, חודשיים אחרי המלחמה, עלו כי ההודיעו חנן פורת הודיע, שאם לא תיתנו לנו אישור, נעלה בלי אישור. אז נתנו להם אישור, נתנו אישור, ועלו לכפר עציון, לכפר עציון.